אני רוצה היום לספר לכם על, נושא בתורת המספרים. שתורת המספרים זה, גיאומטריה ותורת המספרים זה הדברים הכי בסיסיים במתמטיקה. ואני רוצה לדבר איתכם על שאלה אחת, שזה כמה מספרים ראשונים יש. עכשיו, בחרתי את הנושא הזה לספר לכם עליו, כי זה משהו מאוד מעניין. זה התחילו להתעסק עם זה ביוון העתיקה, והתוצאות הכי מודרניות שהשיגו לאחרונה היו בדצמבר 2013, כלומר. אז זה נושא שהוא מתפתח, וזה הרבה פעמים קורה במתמטיקה, שזה מתפתח לאורך מאות ואלפי שנים, וזה גם סיפור מעניין, ובואו נראה איך זה הולך. אז אני ליאור בריס רוקר, אני מרצה פה, וזה מה שאני אסביר לכם. אז בואו דבר ראשון נדבר על מה זה המספרים הטבעיים. אז היוונים הם טענו שאלוהים הם אלה שנתנו לנו את המספרים הטבעיים, והמספרים הטבעיים זה המספרים 1, 2, 3, 4, 5 וכן הלאה. ולמספרים הטבעיים יש תכונה, יש איזושהי תכונה שקוראים לה המשפט היסודי של האריתמטיקה, רשום שם אלגברה, זה שכל מספר טבעי יש דרך יחידה שאפשר לפרק אותו למכפלה של מספרים ראשוניים. למשל את 60 אפשר לפרק בתור 2 כפול 2 כפול 3 כפול 5. וזה המשפט היסודי של האריתמטיקה. מי שלא יודע או לא זוכר מה זה מספר ראשוני, מספר ראשוני זה מספר גדול מאחד שמתחלק רק בעצמו ובאחד. כלומר, המספרים הראשונים הם אבני הבניין של המספרים הטבעיים, משהו כמו היסודות בכימיה. זה המספרים שאינם מתפרקים וכל מספר אחר מתפרק למכפלה שלהם. אוקיי? והמספרים הראשונים עניינו את האנושות משחר האנושות. מעניינים משחר האנושות, אבל למשל המספרים הראשונים הם 2, 3, 5, 7, 11, 13, 17, 19 וכן הלאה. אוקיי? עכשיו השאלה שאני רוצה לדבר עליה זה כמה מספרים ראשוניים יש. אז בואו נתחיל במה שהיוונים ידעו. מישהו יודע כמה יש? אין סוף, נכון. וזה באמת משפט שהיוונים נקרא משפט אוקלידס. אוקלידס היה יווני, והוא כתב ספר שנקרא ספר היסודות, ששם יש משפטים והוכחות, אני לא יודע אם לא בפעם האחרונה, הראשונה, אבל שם זה בצורה מאוד מסודרת מבחינה לוגית. ואם אני לא טועה, היסטוריה אני לא יודע, המשפט השני שלו היה המשפט הזה שקיימים אינסוף ראשונים. ובמתמטיקה לא רק צריך לדעת מה התשובה הנכונה, כמו שיש אינסוף ראשונים, אלא גם למה זה נכון. כלומר, צריך לתת טיעון לוגי שנקרא הוכחה שמוכיח שיש אינסוף ראשונים. אנחנו לא יכולים לספור את כל הראשונים בעולם, אף פעם לא נסיים. אז זה המושג הבסיסי במתמטיקה, משפט והוכחה, שמשפט זה האם אנחנו מבינים את המציאות, וההוכחה זה הסבר לזה, הסבר הלוגי. אז אני אתן לכם את ההוכחה של אוקלידס. יש הרבה מאוד הוכחות למשפט הזה. אני אתן לכם את ההוכחה של אוקלידס. והיא מעניינת כי אני חושב שזו פעם ראשונה שהופיעה בהיסטוריה ההוכחה בשלילה. אז הוא אמר, אנחנו רוצים להוכיח שיש אינסוף ראשונים, אז בואו נניח שזה לא נכון. נניח בשלילה שיש רק מספר סופי של ראשונים, ובואו נרשום אותם. 2, 3, 5, עד הראשוני, אם יש מספר סופי, אז יש ראשוני אחרון, נקרא לו PN. עכשיו אנחנו רוצים להגיע לאיזושהי סתירה למשהו שהוא נכון, וככה נדע שההנחה בשלילה היא לא נכונה, לכן יהיו אינסוף ראשונים. אז אני מכפיל את כל הראשונים שיש, כי אני מניח בשלילה שיש רק מספר סופי, אז זה בסדר, אז הנה, ומוסיף אחד. אז יש לי מספר חדש, 2, 3, 5, מכפלה של כל הראשונים ועוד אחד, וזה מספר. עכשיו, מה הנקודה? הנקודה שהמספר הזה הוא אי-זוגי, נכון? כי פה יש לי מספר זוגי ועוד אחד, אז הוא לא מתחלק ב-2. המספר הזה לא מתחלק ב-3, כי אם אני אנסה לחלק אותו ב-3, החלק הזה מתחלק ב-3 ויהיה לי שארית אחת. וכך הלאה לכל הראשונים. אז הוא משאיר שארית אחד שאני מחלק אותו בכל הראשונים. אז המספר הזה לא מתחלק באף ראשוני. וזה לא יכול להיות, כי יש לנו את המשפט היסודי של האריתמטיקה, שאומר שכל מספר הוא מתפרק למכפלה של ראשונים, כלומר הוא מתחלק בראשונים. אז זה סתירה, זה משהו שהוא בניגוד למשפט היסודי של האריתמטיקה. ולכן יש אינסוף ראשונים. אוקיי? אז זהו, נגמר? כן. אוקיי. יופי. בוא, באתי על הידיים שלי, רוצה? עכשיו שקט. אתה רוצה סוכריה? אני מצטער, אבל זה לא מזיק.
מגיל צעיר צריך להתחיל ללמוד. איפה היינו? אז יש אינסוף ראשוניים, וזה בעצם פחות או יותר מסיים את ההרצאה, נכון? כי שאלנו כמה ראשונים יש אינסוף. אבל בעצם השאלה היא כמה ראשוניים יש בדיוק. זו שאלה קצת יותר עדינה. הבנו שיש אינסוף, אבל כמה יש בדיוק? אז בואו ננסה להסביר לכם איך ניגשים לשאלה כזאת. יש אינסוף מספרים ראשונים, זה אנחנו כבר יודעים, אבל אנחנו רוצים לדעת כמה בדיוק יש. אז דרך אחת להבין בדיוק כמה יש, זה לקחת את, להגדיר פונקציה שנקראת פי של x, שהיא סופרת כמה ראשונים יש עד x. אז למשל, ואז אנחנו עושים ניסוי, אנחנו מנסים להבין את הפונקציה הזאת, שסופרת כמה ראשונים יש עד x. אז למשל, כמה ראשונים יש עד 10? אז למשל, כמה? ארבעה ראשונים עד 10, נכון מאוד. כמה ראשונים יש עד 100? אתם עוברים על כולם או מנחשים? כי אני רוצה שתנחשו. מי שיכול לעבור על כולם, בסדר. 60 אמרו פה, יש מישהו שיש לו ניחוש אחר? 30, זה צריך להיות יותר, באחוזים זה צריך להיות יותר או פחות מעד 10? פחות. אז 60 זה לא יכול להיות, כי עד 10 יש 4. יש 40%, והצפיפות שלהם הולכת וקטנה. אז עד 100 יש, מישהו אמר 30, התשובה הנכונה אני חושב היא 25, תכף נבדוק. וכמה יש עד? שתפו איתי פעולה, כמה יש עד? אל? לא, עד 10 מיליארד. מישהו יכול לנחש? כמה אחוז של הראשונים? 50? בוא נראה, בוא נעשה ניסוי. אז אני, כהתכוננות להרצאה הזאת, לקחתי דף ועט, ורשמתי את כל המספרים הראשונים עד, זה 10 מיליארד, זה 10 עם 10 ספרות, פשוט לא נכנסתי לטבלה לרשום, נורא רציתי לרשום 10 ו-10 ספרות, ופשוט עם נייר ועט חישבתי את זה, כאילו כמובן שזה לא נכון, פשוט בדקתי במחשב, והנה זה פאי איקס, זה סופר כמה ראשונים יש עד איקס, אז עד 10 יש 4, עד 100 יש 25, שזה מאוד קרוב למי שאמר 30, עד 100, עד 1000 יש 168, ב-10 מיליארד יש את המספר הזה שאני לא יודע מה השם שלו, מה שיותר מעניין זה האחוז שלהם, כלומר היחס שלהם, אז אני אתן לכם עוד עמודה, שזה פאי איקס חלקי איקס, אם תכפילו את זה ב-100 זה כמה אחוז יש. ורואים שאחוז באמת הולך וקטן, אבל תשימו לב לתופעה מאוד מעניינת. מה שקורה פה, כשאני עובר מ-10 ל-10 מיליארד, מה שעשיתי, הגדלתי את המספר המון, הוספתי לו 10 ספרות, זה לא שהגדלתי אותו פי 10, הגדלתי אותו פי 10 מיליארד, הוספתי לו 10 ספרות. וכשאני מוסיף לו מספר 10 ספרות, בכמה האחוז יורד? האחוז יורד בערך ב-10, לא בדיוק ב-10, אבל בערך ב-10. כלומר, זה יורד, זה אחוז הולך וקטן, אבל מאוד מאוד לאט. ועכשיו השאלה היא האם אפשר איכשהו להבין את ההתנהגות של זה בצורה טובה. עכשיו, מי שהבין את זה פעם ראשונה היה מישהו בשם גאוס, שגאוס הוא כנראה היה הבן אדם הכי חכם מאז ומעולם. אני אומר את זה למרות שאומרי פה, אז אל תעלה. וגאוס שהוא היה בן 15, היה, הוא שיחק, הוא היה, אז היה, זה היה ב-1800 ומשהו, לא היו אז מחשבים, אז הוא פשוט עשה לעצמו טבלאות של ראשונים, וגם לא היו מחשבונים, אז כשרצו לחשב לוג, אז היו טבלאות של לוגים, אז גאוס היה לו את הטבלאות של הלוגים, את הטבלאות של הראשונים, והוא מצא איזשהו, הוא היה בן 15, כן? זה לא, אין עוד אנשים כאלה, כאילו יש, אבל מעטים, מעטים מאוד. זה יותר ממייקל ג'ורדון, כאילו, לעומת כדורסל. אז הוא גילה שאחד חלקי לוג איקס, לוג זה לוג על הבסיס הטבעי, מה שלפעמים קוראים לן, בתורת המספרים ללן קוראים לוג, מתנהג בצורה מאוד מאוד, מאוד, מאוד טובה, דומה לאחוז הראשוניים. אוקיי? ואז הוא ניסח השערה שקוראים לה, כן, זה גאוס, מי שלא מכיר, והוא ניסח את המשפט, ושאז קראו לזה השערה, ואדמארט ודלה ולה פוסה הוכיחו את זה, וזה נקרא משפט המספרים הראשונים, אז היום זה משפט, שפאי של x, כמות הראשונים עד x, מתנהג בערך כמו x חלקי לוג x. אז הגבול, בניסוח מתמטי, זה הגבול, כש-x הוא מאוד גדול, הם מאוד קרובים, המנה מאוד קרובה ל-1. טוב, אז ומסקנה מזה שבממוצע, המרחק בין מספרים ראשונים הוא בערך לוג x. עכשיו, תמיד שואלים אותי במתמטיקה, האם יש לזה שימושים לחיים האמיתיים, נכון? יצא לכם ששאלו אתכם פעם? לא, כי אתם עוד לא לומדים מתמטיקה. שתלמדו, זו שאלה שדי נפוצה. אז אני רוצה לראות לכם שימוש אחד לחיים האמיתיים. אז אני משחק קצת עם הנוסחה הזאת לקבל משהו שיותר קל לחשוב עליו.
אז לוג על בסיס X זה משהו שאולי קשה קצת לחשוב עליו אם לא רגיל, אלא אם כן אתם פיזיקאים. מדעי המחשב חושבים על לוג על בסיס 2, אבל לוג על בסיס 10 זה קל לחשוב, כי לוג על בסיס 10 זה בערך מספר הספרות של המספר. אז נעביר את הנוסחה מלוג X ללוג על בסיס 10, ואנחנו מקבלים איזשהו פקטור של 0.43, ולוג על בסיס 10, כמו שאמרתי, זה מספר הספרות של X, ואז אנחנו מקבלים נוסחה שאפשר לחשב אותה מהר, בערך, היא לא מדויקת 100%, אבל היא מאוד קרובה. אז אם עכשיו אני אשאל אתכם כמה ראשונים יש עד טריליון, אז יהיה לכם נוסחה מקורבת לחשב את זה. למה אני אומר? כי רציתי לתת לכם שימוש. באמצעות הנוסחה הזאת, אתם יכולים להפוך למסמר של כל למסמר המסיבה בכל מסיבה. אנשים יעריכו אתכם ויעריצו אתכם ותהיו מקובלים. אז זה מאוד חשוב לחיים האמיתיים. אוקיי? בסדר. אז בואו נדבר עכשיו על תופעה שנקראת ראשוניים קרובים. אז אני רושם את המספרים בסדר, 2, 3, 5, ורושם את כל הם הראשוני הראשון, הראשוני השני וכן הלאה. ומשפט המספרים הראשונים אומר שבממוצע המרחק בין ראשוני לראשוני הבא בתור הוא בערך לוג של הראשוני, לוג PN. זה מה שהמשפט אומר בניסוח אחר. אז נסמן G זה gap, זה פער, הפער בין הראשוני. והרבה מאוד אנשים רוצים להבין את הדברים האלה. עכשיו, אנחנו יודעים שבערך זה לוג PN, אז נתתי לכם פה טבלה, שפה היא אומרת כמה זה בפועל, היחס בין הפער למה שאנחנו מצפים. אז זה כמה שהיחס הוא בפועל, כן? כל נקודה מסמנת ראשוני, וזה, הנקודה זה הפער בין הראשוני לראשוני הבא, חלקי מה שאנחנו מצפים, והקו האדום זה מה שאנחנו מצפים. אנחנו מצפים שהיחס ביניהם יהיה אחד, לא נורא חמודי. יש שאלה שהרבה מאוד אנשים מתעסקים איתה, אפילו בימינו, זה אם יש הרבה ראשונים שהם הרבה יותר קרובים ממה שאנחנו מצפים. כלומר, שהיחס הזה, הפער, חלקי הגודל שאנחנו מצפים, הוא קטן מאחד. אפשר לנסח את השאלה הזאת בצורה קצת יותר קשה. פה, תשימו לב, זו סקאלה אחרת. פה הקו האדום זה לוג X, זה כמה שאנחנו מצפים שיהיה הפער, ופה זה פשוט הפער באופן אבסולוטי. כלומר, פה לא עשיתי את הנורמליזציה הזאת. ואז השאלה אם יש ראשוניים, זו שאלה הרבה יותר קשה, האם יש אינסוף ראשוניים כך שהפער הוא קטן באופן אבסולוטי, לא ביחס ללוג, כי לוג זה מספר שהולך וגדל. ואלה היו שאלות שעניינו את האנושות די הרבה מאוד זמן, ושאלה הרבה יותר קשה שהיא, אף אחד לא יודע את התשובה עליה, ומי שיצליח לפתור אותה יהפוך להיות מפורסם, זה האם יש אינסוף ראשוניים שהפער ביניהם הוא 2. למשל, אתם מכירים ראשונים שהפער ביניהם הוא 2? 3 ו-5? איך? 11 ו-13? אני חשבתי, 29 ו-31, נכון? וגם? אני לא טועה, כי לא חשבתי את זה בבית. ולראשונים כאלה קוראים התאומים הראשונים, מהסיבה ש... כמה ראשונים יש שהפרש ביניהם הוא 1? 2 ו-3, רק 2 ו-3, כי תמיד אחד מהם יהיה זוגי. אז זה טיפשי לחפש ראשונים שהפרש ביניהם הוא 1, אבל כן, אז ההפרש 2, וזו שאלה שיודעים מה התשובה, שיודעים שהתשובה כן, אבל לא יודעים להוכיח אותה. וזה נקרא השערת התאומים הראשונים. אני רוצה לספר לכם את הדברים האחרונים שגילו על זה. אז דבר ראשון, היו שלושה אנשים שקוראים להם פינץ, זה גולדסטון, פינץ ואילדרים. אני חושב שגולדסטון הוא אמריקאי, פינץ הוא בטח הונגרי או משהו כזה, ואילדרים הוא טורקי, והם בשנת 2005 הוכיחו שהיחס המנורמל, כלומר שהפער חלקי כמה שאנחנו מצפים, יכול להיות קטן בצורה שרירותית. כלומר, יהיו אינסוף ראשונים שהפער שלהם, חלקי הלוג של הראשוני, יהיה יותר קטן מ-0.00000001. זה היו גולדסטון, פינץ ואילדרים. ואז הגיע משהו שבאמת, באמת זעזע את העולם המתמטי, וזה גם מגיע לעיתונות הרגילה, שזה מאוד נדיר במתמטיקה שזה קורה. מישהו בשם זנג, שזה ממש סיפור מאגדות, זה מישהו שאף אחד לא הכיר, הוא לא עבד במתמטיקה כבר איזה, באופן רשמי באיזה 20 שנה, הגיע ואמר שהוא יכול לפתור את השאלה היותר קשה, כלומר, שהפער בין הראשונים הוא חסום בלי קשר ללוג, וזה היה, זה זנג, וה-70 מיליון זה הפער שהוא עשה, והוא הראה, זה היה במאי 2013, ממש לא מזמן, והוא הראה שיש אינסוף ראשונים שהפער קטן מ-70 מיליון. אוקיי?
כן, וזה זעזע את העולם, וזה גרם לקבוצה של מתמטיקאי אליט, שהם עבדו תחת השם פולימאט, זה היה איזה פרויקט אינטרנטי, הם עבדו על ההוכחה של זנג, והם לקחו כל מיני, הם לא שינו את הרעיון הבסיסי של ההוכחה, אבל הם לקחו כל מיני שיפורים קטנים של הכלים, ובמהלך של כמה זה נובמבר פחות מאי, ארבעה חודשים? כן, נכון, נכון. זה שישה חודשים בערך, לא יודע, תחשבו, והם הצליחו להוריד בהדרגה, כלומר, הם פרסמו באינטרנט כל מה הם עושים, בהתחלה זה ירד ל-69,780,000, סתם הם ממציאים מספרים, זה ירד לאט לאט, והם הצליחו להגיע ל-4,680. כלומר, די משמעותי השיפור, אבל זה לא בקנה מידה של מה שזנג עשה, שהוא היה הראשון שהראה שהם חסומים, ואז קרה דבר נוסף שזה יזע את העולם, וזה הרבה פעמים קורה ככה שמהפכות באות בצרורות, הגיע מישהו צעיר, מישהו בשם ג'יימס מיינר, הוא סיים דוקטורט לא מזמן באוקספורד, ועכשיו הוא בקנדה, והוא הצליח לתת רעיון הרבה הרבה יותר פשוט למשפט של זנג, אז זה קרה בדצמבר 2013, והוא הצליח לתת רעיון הרבה הרבה יותר פשוט, אז זה לא רק שהוא שיפר את התוצאה שלו, הוא בא עם גישה אחרת שהרבה יותר קלה, והוא הראה שיש אינסוף ראשונים שהפער ביניהם קטן מ-600, אבל זה היה פחות, הדבר הפחות מלהיב, הדבר המלהיב שהוא הצליח גם לחסום שלשות של ראשונים, ורביעיות של ראשונים, וחמישיות של ראשונים, ושישיות של ראשונים, ופשוט נתפסתי המחשבה כי דיברו איתי, כאילו כל סדרה כזאת של ראשונים. אז זה היה עוד מהפכה שקרתה בדצמבר 2013, שמעתי לי אחרי שהכנתי את המצגת הזאת, שכרגע החבר'ה מפולימאט משתמשים בשיפורים שהם עשו לזנג, לשפר את מיינר והם הגיעו ל-596, ממש כלום. ושוב, התשובה הנכונה היא 2, שיש אינסוף זוגות של ראשונים שהפרש ביניהם הוא 2, אבל זה אף אחד לא יודע, ואם זה יקרה בזמן חיים שלנו זה יהיה די מדהים. וזה הסוף, אני רק רוצה לספר לכם על מה דיברנו. אז דיברנו על המחקר של המספרים הראשוניים, ראינו שמתמטיקה, זה נחשב מתמטיקה טהורה, וראינו שמתמטיקה טהורה לפעמים נראית כמו מדע ניסיונאי, כי אנחנו לוקחים דברים, עושים ניסויים על הטבע של המספרים, כי המספרים קיימים, ומנסים להבין מה התשובות, ולפעמים הרבה זמן אחרי שאנחנו יודעים מה התשובות, אנחנו יודעים להוכיח את זה. יש הרבה מאוד שאלות פתוחות מעניינות במדע ובמתמטיקה בפרט, בפרט על מספרים ראשונים, רב הלא ידוע לידוע, גם בתורת המספרים באופן כללי, ובכל תחומי המתמטיקה יש המון המון שאלות שמחכות לחוקרים צעירים ומבוגרים, ולא דיברנו על השימושים של המספרים הראשונים מחוץ למתמטיקה, למרות שיש להם, במיוחד היום עם מחשבים, תורת המספרים נכנסת באופן מאוד ישיר לתעשייה, אבל יש להם שימושים בהנדסת, שימושים מהותיים בהנדסת חשמל, בהצפנות, ברכיבה על אופניים, דבורים, ודבורים משתמשות במספרים ראשונים ועוד ועוד ועוד, אבל לא רציתי לדבר על זה היום, אז אני לא אדבר על זה, וזה הסוף, ותודה שהקשבתם. ותגיד שלום. תגיד שלום. תגיד שלום. טוב, תודה רבה, ואני מצטער שזה היה עם תוספת, אבל היא הייתה ממש נחמדה.